לטוב ולרע בחלק גדול מזה. דיסני השם בחלק גדול ורע מהעניין הזה, שאנחנו כקהילה מחפשים אימאז'ים, סמלים, אפילו בדמויות מצוירות. קורה. אחד הדברים הנורא יפים בסרטים מצוירים, שהם באמת מצוירים, גם השרשרת הרחקה, כן? נו, ככה זה, כשאת קונה אותה בדולר. מה, הכל בדולר? גם זה. אלי אקספרס. כן, לא, זה כזה. זה חצי, את מתכוונת. אז הצבעים היפים האלה של הסרטים של דיסני, לפחות בשבילי, צווים גם את כולנו. תודה.